מהמהדרין, שמי סווטה, מסווטה דיין צור. מה שלומכם? היום אנחנו נכין את המוצר הנפלא הזה. זה סבון נוזלי, שקוף, סמיך, מקסים ומגניב. אשתף אתכם בכל התהליך, אשתף אתכם במתכון, ברעיונות של דילול, איך לעשות סבון סמיך יותר, איזה שמנים יותר הם עושים את הסבון אחור, איזה שמנים יותר הם עושים אותו לא אחור, איך אפשר להתמודד. אז בואו נתחיל ולחיים. טוב, אז איזה ציוד אנחנו נצטרך להכנת הסבון הנוזלי? ציוד מגן, סיר בישול, משקל דיגיטלי, סטיק בלנדר, שמן זית, שמן קוקוס, מים מזוקקים, סוכר, מלח שולחן, כלים לעבוד איתם, וכמובן סודיום הידרוקסיד. זה חומר פעיל, מאוד אקטיבי, צריך להתמגן עם כפפות, משקפי מגן וסינר. בצד שמאל של המסך אתם יכולים לראות את המתכון. אני מתחילה מזה שאני שוקלת שמן זית, 350 גרם, ישירות בתוך הסיר, מוסיפה לשם שמן קוקוס 150 גרם, ישר אני מוסיפה לפה 45 גרם מלח ושמה את הסיר על עוצמה גבוהה. בינתיים אני מודדת מים, 195 גרם, מוסיפה לשם 25 גרם סוכר, פותחת השלגן הידרוקסיד, זה חומר מאוד פעיל, צריך להיזהר לעבוד איתו, שוקלת 103 גרם וסוגרת טוב טוב את הכלים, כי החומר סופח לחוט מהאוויר. אני פותחת את הסיר, מוודא שהשמנים נמסו, בודקת חום 60 מעלות, שמה את הסיר בצד, מוודא שסוכר נמס לגמרי. השלגן הידרוקסיד עושה צליל מאוד מפחיד כשהוא פוגש את המים, תקשיבו. כמובן לא צריך לפחד, זה תהליך טבעי לגמרי. עכשיו אני שופכת את המים עם השלגן הידרוקסיד לתוך השמנים החמים. המים הם גם חמים. ומתחילה לעבוד עם הבלנדר ומגיעה לטרייס. יכול לקחת קצת זמן כי יש אחוז יחסית גבוה של שמן זית בתוך התערובת. אני בודקת חום 72 מעלות. היד שלנו של עבודה זה סביב 80 מעלות, 80-90 מעלות. כעבור 5 דקות אני בודקת מה שלום הסבון שלי. מה? לא קורה הרבה. בודקת בעוד 10 דקות מתחילת הבישול. התמיסה מתחילה להיות שמחה יותר, 87 מעלות החום שלה. אני ממשיכה קצת עם הבלנדר לעבוד בשביל לזרז את התהליך. שכחתי להגיד שהכנת סבון נוזלי זה סוג של סאגה. צריך להיות ליד הסיר, לא לעזוב אותו ללא השגחה. אני פותחת כל 8-9 דקות, מערבבת, בודקת מה שלום הסבון, שלא יסרף, שלא יברח לי, כי לפעמים הסבון עושה וולקנו, מפילה את הוולקנו, מערבבת. הנה אפשר לראות שעכשיו אנחנו בשלב ההיפרדות, 20 דקות בערך מתחילת הבישול. אני בודקת עוד פעם כעבור 7-8 דקות את הסבון, בודקת את החום שלו, 96 מעלות. אפשר לראות שסבון מייצר מין גרגירים כאלה, זה גבישי סבון, soap crystals. בשלב הזה אני ממשיכה קצת עם הבלנדר לעבוד, אני רוצה שהחידות של הסבון תהיה יותר מהירה. אפשר להיעזר בהחלט בבלנדר. הנמכתי את החום של הסיר ללואו, כי הסבון מתחיל טיפה להתחמם מעל 90 מעלות, אנחנו לא רוצים את זה. ואני ממשיכה להרבב מדי פעם, לבדוק מה שלומו. בערך 50 דקות מתחילת התהליך אפשר לראות שסבון הופך להיות דומה לפירה תפוחי אדמה. וזה שלב הפירה, מה שנקרא.
כמובן שכל השלבים האלה הם רק בערך בשביל לתאר את המצב, לפי מה שזה נראה. עברה שעה וקצת מתחילת הפעולה, ואפשר לראות שהסבון מתחיל להיות אחיד יותר, ונראה כמו פסטה כזאת, כמו משחה. זו למעשה תחילה של שלב הג'ל. אפשר לראות שסבון נראה כמו מין ג'ל כזה אחיד, כבר אין חתיכות, המשחה די נוחה. אני עושה בדיקת שקיפות הראשונה, לוקחת קצת סבון במים מזוקקים, מערבבת, מסתכלת, וזה חלבי, לא שקוף. ליתר ביטחון אני עושה בדיקת pH, רוב הסרט ירוק, אבל אפשר לראות שתי נקודות של סבון שעדיין לא סיים את התהליך שלו. שעה וחצי בערך מתחילת הבישול אני עושה בדיקת שקיפות שנייה ובדיקת pH שנייה. עדיין אפשר לראות שיש נקודה שהיא עדיין בסיסית מדי על הסטיק. עשר דקות מאוחר יותר, אני עושה בדיקה שלישית, המים נראים שקופים, pH סטיק ירוק לגמרי, דקה 40, סיימנו את התהליך של בישול. עכשיו אני שוקלת את כמות המשחה שהתקבלה אצלי, יצא לי 750 גרם של משחת סבון, חצי ממנה אני מחזירה לתוך הסיר, וחצי ממנה אני משאירה בתוך הקופצה, 375 גרם. אני מכינה מדבקה, כותבת תאריך, מה יש בתוך הקופסה, ומשקל של המשחה, לדילול הבא ולשימוש הבא. עכשיו אני מתחילה למדוד מים לדילול של המשחה שלנו, 375 גרם, אני מחממת את המים במיקרו, ככה זה פשוט יותר מהיר, הסיר שלי על עוצמה נמוכה, אני שוברת את הגושים, נעזרת בבלנדר, אפשר לראות שהסבון לא שקוף כי הוא מאוד מרוכז. בגדול צריך יחס 1 ל-2 בדילול של סבון. למשקל של סבון, משקל כפול של המים. הנה אני שוקלת פעם שנייה את המים, עוד 375 גרם, מוסיפה לסבון, עוד פעם חיממתי את המים, מערבבת, ועכשיו אני אבשל את הסבון, על עוצמה גבוהה, עד שהוא יהיה שקוף. הוספתי בערך 50 גרם מים נוספים, כי מרוב הפתיחות העדים בורחים והנוזלים נעלמים. אפשר לראות שמפעם לפעם, אני פותחת כל 10 דקות בערך, הסבון הופך להיות שקוף יותר, זה בערך חצי שעה של בישול. כמה דברים חשובים. קודם כל, להשתמש במים מזוקקים. אפשר לראות מצד ימין מים מהברז, הסבון לא שקוף. בצד שמאל יש שימוש במים מזוקקים. עכשיו אני עושה בדיקה של שמנים אתריים, איך הם משפיעים על שקיפות של הסבון. אני מודדת 5 מבחינות של כמות זהה של סבון. ומתחילה להוסיף לכל מבחינה כמות זהה של שמן אתרי, בערך 2% מכמות הסבון. הראשון לבנדר, בערבוב ניתן לראות שהסבון הופך להיות לא שקוף. שמן אתרי לבנדר הופך סבון נוזלי ללא שקוף. השני זה שמן אתרי למונגרס, גם כאן מוסיפה, מערבבת. באותה תוצאה, הסבון לא שקוף. שמן עצת תה. אותו תהליך. ואותה תוצאה, הסבון לא שקוף. שמן אתרי נאנה. מתקבל סבון לא שקוף. באחרון חביב, שמן אתרי ציפורן.
הפתיע אותי לגמרי, הוא לגמרי עשה סבון סמיך, לא שקוף, ברמה של משחה אפילו. התקבלו סבונים לא שקופים. פוליסורבט 80 יכול לתת פתרון לאי שקיפות של סבון נוזלי. מוסיפים כמות זהה לשמן אתרי של פוליסורבט, וסבון חוזר להיות שקוף. עוד פתרון לאי שקיפות של סבון נוזלי בהוספת שמנים אתרים, זה בקבוקים לא שקופים. פשוט לא רואים דרכם שהסבון לא שקוף. יש אפשרות לעשות את הסבון סמיך יותר. בשביל זה צריך להוסיף עליו תמיסת מלח 20%. ניקח 40 גרם מים, נוסיף 10 גרם מלח שולחן, נערבב טוב טוב, ונוסיף בכמויות קטנות לסבון. הנה תראו איך בשפה ממש של כמה טיפות של ממלח, הסבון נהיה סמיך יותר. הוא גם לא שקוף, אבל הוא בהחלט סמיך. הנה אני הגעתי כאן לרמה של משחה ממש. הנה להשוואה, תסתכלו בבקשה, מצד שמאל המצב הרגיל של הסבון, ומצד הימין הסבון שהוספתי לו מי מלח. אחרי שמוזגים את הסבון בתוך הבקבוקים, שמים מדבקות עם מרכיבים של הסבון, את שאר הסבון אני מעבירה לבקבוק של מים מזוקקים, ועכשיו אני שוטפת את הכלים. שחתם הכנתי את הסבון, אפשר לראות שהוא מקצף נהדר, הכלים נהיים נקיים, גם כוסות, זכוכית, שקופות לגמרי ומבריקות, גם הכלי עצמו יפה, אתם רואים בכיור את הקצף, וגם את המבחינות הקטנות, אני אשטוף אותם לניסיונות הבאים שלי. תודה רבה, על הצפייה, ביי ביי.